אורי הולך לגן ציון. הגיע הבוקר, דליה לקחה את בנה הבכורה אורי לראשונה בחייו ללמוד בגן 3 שנים לפני שיגיד שלום כיתה א'. דליה פגשה את רבקה, אחת הגננות הוותיקות בגן. גננת רבקה לימדה את דליה ואת אחותה הגדולה גילה תקופות שונות באותו גן, דור שני במשפחה נכנס. הגיעה שעה 8, דליה לוקחת את אורי, מביאה אותו לגן, מצויד עם תיקה אוכל. אורי לבוש חגיגי, לקראת פתיחת שנת הלימודים, בפעם ראשונה בחייו, בגן עם כתפיות חדשות מסודרות, הילד מחייך לקראת כניסה לגן.